אז היינו בהכשרה על יבט. במילאנו עשיתם את ההכשרה? קרוב למילאנו. קודם באיזה וילה של אישה מסכנה שתרמה אותה, לקחו לה. אחר כך עברנו לאיזה חווה אחרת. קצת חובבני. אחד הדברים שריגש אותי, זה היה איזה מחנה גדול, לא רחוק ממילאנו, יותר מ-1,000 איש. עומדים פעמיים או שלוש ביום בריבוע גדול ושרים את התקווה. המון אנשים, מי ששב פה שומע כמו עד, אלה ששרים שם. והמילים זה המילים הישנות. עוד לא עבדת תקוותינו לשוב לארץ, ארץ אבותינו. אנשים שבאו מהמחנות ושרים, לא עבדת תקוותינו לשוב לארץ אבותינו. לא כמו עכשיו, שאין לזה הרבה פירוש, להיות עם חופשי, אין לזה הרבה, אבל אז היה המון תוכן.